אסור להתחתן עם גויה, אי אפשר לקדש גויה, וידוע שמי שבא על הגויה, ידוע שמי שבא על הגויה, אין כללה שלא נופלת בתוך ביתו, וכל מזלו, מזלו נחסם לו. בת ישראל שהולכת עם גוי, היא אומרת הגמרא, אין כללה יותר גרועה מזה. אומרת הגמרא הקדושה, סגולה ליהודיה שהולכת עם גוי לקבור את בניה בעודה בחייה. אומר הזוהר הקדוש, גבר שבא על הגויה, אם חס ושלום לא עשה תשובה, הגבר הזה אין מסכן ממנו, בעולם הזה, בטח לעולם הבא.